ועכשיו הישר לחיכר הבימה שבתל אביב, עירית לינור, ערב טוב עירית. ערב טוב יונתן, אנחנו כאן, יורם שפטל כאן ואנחנו מתחילים. שלום לידידי וראי, עורך הדין יורם שפטל. שלום לך, ואני מוכרח לומר שאני פשוט שמח שלאחר זמן רב, הפטריוטים במתכונת הקודמת והטובה, אנחנו שוב יחד בשידור חי. גם הערב תדבר ביידיש לפעמים? מדי פעם, אני לא יכול בלי זה. נכון. בוא, אני רוצה להראות לך סרטון. שלט שנתלה באיראן, לא פחות. חיסול... המפהריזדה. כן, בעברית אפילו נדמה לי. תכף נראה. מסתבר שהיו מהאיראנים, זה דגל ישראל, זה לא בעברית, וזה תודה למוסד. כן. תראה, אני קצת מתקשה להתרגש מדברים כאלה, בגלל שאני חושבת שגם אפילו אנשים... גם איראנים, אחד שהם מבחוץ קצת נהוג להפריז בכמה שאזרחי מדינה מסתייגים מסתייגות נוראית מהמשטר שלה, עד כדי כך שמביעים תמיכה עם האויב. עם השטן, לא סתם אויב. אנחנו שטן קטן. אנחנו השטן, אנחנו לא סתם אויב. אנחנו השטן, יחד עם זאת, בכל זאת. קודם כל צריך אומץ לא מבוטל. כן. במדינה דיקטטורית חשוכה ואיומה כמו איראן, בשביל לעשות את המעשה הזה. זה לא להסיע צוללת, דגם של צוללת בכביש החוף. בדיוק. פה יכולים לקרות לך דברים מאוד רעים. בדיוק, וכנראה גם למי שתלה את השלט הזה, יש מקורות טובים מאוד באשר לזהות העושה והמעשה. אני לא יודעת, אני אין לי מקורות טובים בקשר לזהות העושה. כנראה, לי ודאי שאין, אבל כנראה שמי שתלה את השלט יודע משהו בעניין הזה. ועוד אני רוצה להפנות אותך לאחד ממעיינות החוכמה ש... זכינו בהם, וזה הנשיא רובי ריבלין. לפני כמה ימים, ידיעות אחרונות יצא באיזה מין כתבה כזאת, שעושים כתבות כאלה מדי פעם, על הפערים האיומים ועל הכיפוח של הפריפריה ביחידת המודיעין 8200. ויש קמפיינים כאלה שאנשים תופסים אותם ורוכבים אליהם, והנה הנשיא רובי ריבלין, ציינו היום 20 שנה לעמותת עתידים בצהל, בימים אלו בהם אנו נחשפים לנתונים מטרידים מאוד של פערים משמעותיים לרעת הפריפריה בקבלה ליחידת העילית המודיעינית 8200, אסור שנוותר על אף אחד מהאנשים המוכשרים הללו, לא משנה באיזו עיר נולד, באיזו משפחה גדל, באיזה בית ספר נולד. התחנך, בצהל תמונה עוצמה והיכולת לחולל שינוי ולבנות גשרים בין כל חלקי המדינה. זה באמת עקרונית נכון, אבל מה שהריח שמדיף מהאמירה הזאת, שכאילו ב-8200 מי שמהפריפריה, בין החברתית כמו שאומרים ובין הגיאוגרפית, בכוונת מכוון, מדירים את רגליו מ-8200, וזה עלילה מכוערת ודוחה, וזה מה שמשתמע, אם כי זה לא נאמר מפורשות, מהדברים הללו של נשיאנו, שברוך השם יש לו עוד פחות משנה בתפקיד. תראה, יש פה עוד איזה עניין, בכל מקום, נגיד בתואר שני במתמטיקה באקדמיה, או תואר שני בסוציולוגיה, תמצא אותה מפה של מי מגיע. אנחנו יודעים שיש הבדלים בין פריפריה לבין האשכולות הגבוהים יותר. זה לתפוס דווקא את 8200, אגב, כשמגיעים לשם בגיל 18, זה כבר אחרי שהיו כל הפערים בחינוך היסודי ובחינוך העל יסודי, אז דווקא להתאפל ליחידה הזאת בתור היחידה, באמת כמו שאמרת, המפלה, לא טוב, נכון, כאילו לא זה יפה. היחידה עם השם, עם, איך הייתי אומר, עם המוניטין הכי צפון בוני בצבא. אז לכן אני חושב בחרו בדיוק להתמקד ביחידה הזאת, אבל שוב, מה שמשתמע, אם כי זה לא נאמר, וזה משתמע באופן די ברור למי שיש קצת אוזניים, שמדירים בכוונה ב-8200 אנשי פריפריה, זה עלילה מכוערת ודוחה. עכשיו תשמע, אנחנו לפתחו של זעזוע פוליטי קטן. גדעון סער, חבר הכנסת מהליכוד, קטנטן. קטן, כן. קטנטן. יצא בהכרזה ב-8:15, ומקובל להניח שהוא עומד לפרוש מהליכוד ולהקים מפלגת ימין חדשה. נמצא איתנו כאן העיתונאי והפובליציסטיקן והוגה הדעות.
גם ידידי הטוב ארי שביט ממקור ראשון. ערב טוב. אתה כתבת מאמר מאוד מעניין ביום שישי, שבו נתת איזשהו הסבר על מניעיו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שאני חושבת שפרישתו של שר מהליכוד, דווקא אם היית מחכה עוד כמה ימים, היית יכול להמשיך את המאמר הזה. בוא תספר לנו קצת. לגמרי. אז אני אתחיל רגע מהסוף, ואז כן. אני אלך בכל זאת לעניין של נתניהו. אני בעצם, השורה התחתונה של המאמר שלי, היא במובן שם קריאה לנתניהו לא ללכת לבחירות, למרות הפיתוי, ואני אחבר את זה לעניין של שר. מה יש לנו בישראל? אם יהיו בחירות, סביר מאוד, סבירות מאוד גבוהה, שהימין ננצח. אתם, כאנשי ימין, יכולים להיות שקטים, יהיה לכם רוב יותר גדול. אבל איזה ימין, ארי? רגע, אז אני מדבר. אבל יש פה שתי תופעות בישראל. יש גוש הימין ויש גוש האנטי-ביבי. גם אם גוש הימין ינצח, יש סבירות מאוד גבוהה, אני כתבתי את זה עוד ביום שבוע שעבר, שגוש האנטי-ביבי יהיה לו רוב. והאירוע הזה, אם שר אכן פורש היום, והוא מקים את המפלגה, זה ממש ממחיש את התרחיש שאני כתבתי עליו עוד לפני שעת. זאת אומרת, נתניהו ייקח סיכון עצום שלמרות שלימין ירוב גדול, הוא בעצם אחרי הקורונה. תראו, שלוש פעמים נתניהו, כשבישראל במצב מצוין, שיש פה תחושה של סבבה, שהחמוצים לא מבינים אותה והליכודניקים מבינים אותה, נתניהו בכל זאת לא הגיע ל-61. אחרי הקורונה, עם כל הסיבוכים, עם ההתפצלויות האלו, כשבנט כל כך חזק, לנתניהו ללכת לבחירות זה סיכון עצום. ובהמשך אני מוכן להסביר לך על האישיות של נתניהו. תראה, לכל אחד זה סיכון ללכת לבחירות. קודם כל, באמת, בחירות, במיוחד אצלנו, שאף פעם לא קרה במדינה שגוש אחד ניצח באופן גורף וסוחף אחד משמעי. כל בחירות לכן מעצם טבען במדינת ישראל יש בהם סיכון. אבל אני גם מסכים שיש גוש אנטי-ביבי שכולל אנשי ימין. רבים. אבל אני משוכנע ב-100% שגם גדעון סער, אם יעבור את אחוז החסימה, כשיעמוד בברירה ללכת לממשלה עם מרץ, מפלגת העבודה, אופר שלח וכולי, או ללכת לממשלה תחת בנימין נתניהו, יבחור ללא צל של ספק, אני משוכנע, בממשלה בראשות נתניהו והליכוד. אז אני רוצה להוסיף לך, מדוע אני בכבוד חולק עליך. נתניהו מאוד פגיע בגלל מצבו המשפטי. נכון. זאת אומרת, יכולות להיות, יש פה אין ספור תרחישים שאנשים יתמכו בו פוליטית, אבל יתמכו בצורה זו אחרת, או הוא יהיה בחולשה כל כך גדולה בגלל כל מיני סיבוכים שיכולים להיות, שזה פותח פתח לתרחישים שאני חושב שמאוד מסוכנים. ואם אני אשמח, אני בוא נחבר לסיפור של נתניהו. מצבו המשפטי של נתניהו, כפי שיגידו לך כל ימני מהרחוב וגם אתה אני מניחה, הוא תוצאה של רדיפה מתמשכת זדונית מאוד, פוטש פוליטי במסווה משפטי, ולכן כשאתה מתייחס ל... רעוע. כן, רעוע כמו המשענת של הכיסא שלי. לא, אפילו לא רעוע, חסר תקדים. ב-244 שנות דמוקרטיה בעולם, מאז תקוף למד וב 1776, יסוד ארצות הברית, מעולם באף מדינה דמוקרטית לא הוגש כתב אישום בגין יחסי גומלין בין תקשורת לפוליטיקה, קל וחומר בשוחד בגלל סדרה קטנה ביותר של כמה כתבות בודדות או עדות, לעומת מאות כתבות שליליות באותו כלי תקשורת. עורך דין שבתאי, עם כל הכבוד, אני לא רוצה להיכנס לבקור זה, כי אני דעתי, בוא נאמר ככה, אני מאוד מאוד לא שקט בעניין כתבי האישום האלו. אני לדעתי לא נחרצת כדעתכם. אני מאוד לא שקט בדיוק בגלל מה שאמרת. ואני מקבל את הטיעון הזה. אני לא חושב שזה פוטש מכוון וכן הלאה, אבל אני לא שקט. אני חושב שזה אנחנו בתהליך רע. ולכן אני לא רציתי שנגיע למצב, אני חושב שהמשפט הזה הוא מסוכן במדרגה ראשונה. לא רק לנתניהו. לגמרי. אני חושב שפה זה אירוע, תשמעו, המאבק על מערכת המשפט והמאבק סביב נתניהו, אלו נוגעים עכשיו בפצעי הזהות הכי עמוקים של ישראל. נכון. הם מפלגים אותנו יותר מהשטחים. אז מה נתניהו יכול היה לעשות? לא, אז לכן, אז לא, אני אגיד לך מה קורה. הוא עלול להיות פה, בעצם הוא זקוק, יש פה שתי אפשרות. כשנתניהו הלך לאחדות, הוא הלך בניסיון בעצם להרגיע את המצב, ו... לנצח במשפט באיזשהו במובן מסוים, עם לחץ ציבורי מסוים מבחוץ. אם הוא ילך עכשיו לתרחיש של בחירות שמביא אותו למלחמת גוג ומגוג עם מערכת המשפט, כאשר אין לו, לא רק שאני לא רוצה את זה, כאשר שזה מסוכן לישראל. אבל לא, עד עכשיו הוא היה מאוד זהיר בכבודה של מערכת המשפט. רגע, אני רוצה... אבל לשם זה הולך. לשם זה, וזה נכון, וזה דבר מאוד מסוכן. וזה, אני חושב, רק יכול אלקטורלית לעשות לנתניהו טוב.
ראה, סיבוב ג' 1,350,000 קולות. הפעם האחרונה שנתניהו רץ לבחירות בלי שום עננה משפטית, 5 שנים קודם, 980,000 קולות. עלייה של 37%. הייתה קורונה במספר... מאז. הייתה קורונה מאז. סליחה. המשפט התחיל, יורם. קורונה... רגע, רגע. לא, הבחירות מועד ג' היו אחרי כתב אישום. יורם, יש מאות אלפי... לא רלוונטי. מאות אלפי ליכוד... הליכודניקים נפגעו הכי קשה מהקורונה. העסקים הקטנים, מי זה העסקים הקטנים? ההייטק, יוצאי 8200, הם לא נפגעו. ההון הגדול של כחול לבן לא נפגע. מי שנפגע זה הליכודניקים. עכשיו, התוצאה היא שנתניהו הרבה יותר פגיע. גם הוא יעשה את הקמפיין הכי מבריק שיש. אז מה הוא יכול לעשות? ואני אומר, מה הוא צריך לעשות? אז אני אומר שדבר כזה, עכשיו אני חוזר טיפה לנתוח. אני אומר, בתמצית של המאמר, שאני אומר, נתניהו, תפיסת העולם העמוקה של נתניהו, שעם היהודי הוא עם גדול בהמון דברים, אבל הוא לא יודע להתנהל על במת ההיסטוריה, שמדינת ישראל ביסודה עם כל העוצמה שלה היא חלשה, ולכן הוא בסוג של שליחות מאיזו השגחה עליונה שהוא לא מאמין בה, כדי להציל את המדינה. באמת, יש, בעצם סוד, אני שואל, למה, מאיפה הוא עשה עלי, גם חלק, הקשים חלק מהשליחות מאיפה שלו. מאיפה הכוחות על אנושיים שלו, מאיזה צירוף של אגוצנטריות מוחלטת עם פטריוטיות טוטלית. זה הנוסחה. אני לא ציני, מסכים לזה, לא... הוא מחובר למשהו מאוד עמוק, אבל הוא לגמרי לבד. אני מסכים לזה לחלוטין. נתניהו מודרך ומפעיל את עצמו מתחושת שליחות שבדיוק מה שהצבעת עליה. אני מסכים עם זה לחלוטין, אבל דווקא בגלל זה אני חושב שצריך ללכת לבחירות, כי כדי להציל לשיטתו וגם לשיטתי וגם לשיטת לדעתי רוב האנשים בארץ, להציל אותנו מממשלת הזדון והחידלון הזאת, אין מנוס, אין מנוס מלפרק אותה, ולפרק אותה פירושו ללכת לבחירות. אין מנוס. קודם כל אני מסכים איתך, אני לא חושב שהיא ממשלת זדון, אבל חלו, בדיוק. זה ממשלת, קודם כל אני אגיד, אני מאוד תמכתי בהקמתה. גם אני, גם אני. התפקוד שלה הוא איום ונורא. איום ונורא. יחד לא, אני רוצה שבוא נזכור דבר אחד גדול, שכל הסכמי אברהם שאנחנו חוגגים, אנחנו הרי שייך ריקלין לא נמצא פה, כי הוא עם החברים שלו השייכים בדוגמה. אל תעלה פה את השם שלו, של הבוגד הזה. תשמע, זה הישג היסטורי. תשמעו, כשהסתכלו אחורה על 2020, עם כל הכבוד לקורונה והבלגן וכל היה... השיפה עכשיו, מה שיראו זה את ההישג ההיסטורי הכי גדול, דרך קרדיט לנתניהו, על הסכם שלום אמיתי שמשנה את המזרח התחרון. נכון. זה ממשלת אחדות התשובה. שנס, לא, אם, לא, לא, לא. אם בנט לא, לא, לא היה נותן לנתניהו את הדבר הזה, עלי העניין של הסיפוח, כמו... אתם, תראו, חבר'ה, אתם סוחגים עכשיו את השלום. רגע, הייתם קודם בסיפוח. סליחה. נתניהו הייתה בו הגדולה לעזוב את הסיפוח. כל הסכמי אברהם נעשו מאחורי הגב תוך עקיפתם של אנשי כחול לבן. הם לא ידעו כלום על זה. אבל הם באופן, בלי שהם ידעו את זה, הם אפשרו אותם. רגע, לא נכון. זה תיאוריה מעניינת, יורם, תן לו קרדיט. אני לא... אם הייתה ממשלת ימין ימין לנתניהו, לא היה שפיל, לא היה לו... גם ככה הרי ראשי המתנחלים ניסו, הרי כשהיה הסכמי טראמפ, עסקת המאה, הלכו והפעילו לא בי את האמריקאים. אני איש ארץ ישראל השלמה במאת האחוזים, ואני תקפתי קשות את מי שהיה ימינה מהליכוד, שתקף את תוכנית המאה של דונלד טראמפ. אז ארי אולי צודק. כי הם השתמשו בטיעונים שקריים. התוכנית היא לא תוכנית של דונלד טראמפ. היא בראש ובראשונה תוכנית של נתניהו, שיש בה 5 מרכיבים שלעולם הפלשטינים לא יעברו אפילו אחד מהם, והם מונעים הקמתה של מדינה פלשטינית. סבבה, יום, באיזשהו סבבה. עתיד נראה לעין. אבל הלכנו אחר כך. מה קרה? מה קרה? חצי שנה היינו כולנו, לא חשוב, בסיפוח בטראמפ הזה, בסוף בא MBZ ובא טראמפ, הציעו את העסקה, תוותרו על זה, תשעו את זה, תשעו על זה, ותקבלו שלום. זה מה שקרה. עכשיו, תשמעו, פה, לדעתי, בואו אני אתגר אתכם עוד טיפה. אני חושב שפה זה הולך להיות שינוי עמוק בימין הליכודניקי. כי אנשים כל כך יעריכו את השלום הזה, אנשים רוצים כל כך את השלום הערבי הזה, ולא את השלום הפלסטיני שלו יכול להיות. הם יעריכו את נתניהו על זה, אבל הם לא ירצו את הגישה היותר ימנית רדיקלית. הסיפוח... אל תהיה כל כך בטוח. אני לא בטוח. לא, אני אגיד לך, כי נתניהו, כמו שאומרים הרבה אנשים שמהימין רבים איתו, הוא לא כאילו הימין המדומיין, אתה יודע, הדמון. זה היכול עכשיו, שוב. נכון. וגם אוהבים אותו, ארי. אוהבים אותו. אז אני אתן לך עוד נתון. אל תזלזל באהבה. סליחה, אני לא... אל תשתה באהבה, שר יורם. אני ראיתי שלט. רגע, רק שנייה, משפט. אנחנו צריכים להתחיל... ראיתי שלט בכניסה לבורסה ביום חמישי.
על כל הקיר של איזשהו בניין. נתניהו, העוף שלנו. אני חושב שזאת צריכה להיות סיסמת הבחירות של הליכוד. במשפט אחד... נתניהו העוף שלנו. במשפט אחד, אני חושב ששוב, היכולות, יש הרבה ביקורת על נתניהו שאני לא אכנס אליה עכשיו, אבל יש היכולות בלתי רגילות, הוא הביא את ההישג הזה, ובשביל לקיים אותו, אני חושב שלטובתו שלו, וכדי שלא נגיע למלחמת אחים פה, אני חושב שכדאי מאוד להימנע מבחירות. מאוד כדאי להימנע מבחירות. ארי שביט, תודה רבה לך. היה לעונג סוער נפלא, אנחנו נפרוש בקצרה להפסקת פרסומות, ואחר כך יהיה לנו מישהו שיודע הרבה דברים על חיסונים. תסמכו עלינו. הבהילו אותנו היום תבהלה גדולה במקביל להתחלת מבצע החיסונים בבריטניה. בסוף המלכה אליזבת לא הייתה הראשונה שקיבלה את החיסון, וחצופה אדוקה של הכתר, אני מוכה על כך. ובמקביל, כותרות מרעישות, מפחידות, מטרידות על שניים ממקבלי החיסון של פייזר. מתו, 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 הכל בכותרות. נמצא איתנו כאן דוקטור ארז גרטי, שהוא גם אימונולוג והוא גם ממכון דוידסון לחינוך מדעי, ואני כבר אומרת, אתם שומעים מכון דוידסון, אתם לא יודעים מה זה, זה מכון ויצמן, ומכון ויצמן אנחנו יודעים שדברו אמת. שלום, דוקטור ארז גרטי. אז ספר לנו, אם אתה יכול להרגיע אותנו או להבהיל אותנו יותר, לגבי שני הנסיינים שהם מתו, מתו, מתו. אוקיי, אז קצת רקע. מדובר בניסוי השלב השלישי של החיסון של פייזר, שלב שנבדקת בו היעילות באוכלוסייה, ומחפשים גם תופעות לוואי נדירות, וכל מיני דברים יכולים לקרות. חצי מהאנשים מקבלים... עשרות אלפי אנשים משתתפים. 44 אלף בני אדם. בדיוק, צריך להדגיש את זה. נכון. חצי מהם קיבלו את החיסון הרגיל, חצי מהם קיבלו חיסון דמי. חיסון שלא מכיל את החומר הפעיל שמגן ביקורת. אלה קבוצת הביקורת שלנו. אלה קבוצת הביקורת, נכון. אותם אנשים, חלק מהם יכולים באופן טבעי לחטוף כל מיני דברים, יכולים לקרות כל מיני דברים, ובאמת קרה שמתוך כל 44 אלף משתתפים בניסוי, שישה אנשים נפטרו, ארבעה מתוכם בקבוצת הביקורת, ושניים בקבוצת הניסוי. מקורונה? מכל מיני דברים. מכל מיני דברים. כן, לא ציינו ממה... זה מצוין, אני מודה שאני לא זוכר, אבל הכל מופיע דרך אגב בדוחות שפורסמו היום על ידי FDA. אתה קורא דוחות, אני קוראת כתבות באינטרנט. אז מבין אלה שהיו בקבוצת הניסוי, אחד מהם לקה בהתקף לב חודשיים אחרי החיסון, והשני, לא זוכר בדיוק מה תסמונת שהוא לקה בה, אבל לאחר בדיקה של רשויות הבריאות השונות, נשלל הקשר בין זה לבין החיסון, ושוב אנחנו מדברים על בן אדם אחד. כן. אז בעצם זה אומר, הניסוי של פייזר, מתי ניתנו החיסונים הראשונים במסגרת הניסוי? החיסונים הראשונים ניתנו אי שם בקיץ, אני לא זוכר את החודש המדויק, אבל הניסוי בנוי בצורה כזאת שניתנות שתי מנות, עם איזשהו פער ביניהם בשביל לתת לחיסון הזדמנות באמת לעבוד, והניסוי מגיע לתחנה הראשונה, לסוג של עצירה ראשונה, לא בדיוק עצירה, לבדיקה ראשונה, חודשיים אחרי מתן המנה השנייה, בשביל לוודא שנלקח מספיק מרווח ביטחון בשביל להעריך את היעילות ואת הבטיחות של החיסון. בינתיים דיברו על יעילות של 52% ותחלואה קלה יותר אצל אלה שנדבקו בקורונה. איך זה במונחים של יעילות? זה נשמע, נראה די דומה לחיסוני השפעת. לא בדיוק, זה 52% אחרי המנה הראשונה. אוקיי. אחרי המנה השנייה זה מאמיר ל-95%. שזה כבר אותי באופן אישי זה די מרשים. שאלה, מה אתה משיב ללשונות הרעות שאומרות ככה? החיסון הזה על פניו הוא לא יעיל. מדוע? בדרך כלל מפתחים חיסון לאורך 4, 5, 8 שנים, ופה תוך פחות משנה. אז מה? אוקיי. אז בדרך כלל כשמפתחים חיסון או תרופה או כל טיפול רפואי, יש איזושהי פרוצדורה, עושים את השלב הראשון, בודקים, שלב השני, בודקים, שלב השלישי, בודקים, מגישים דוחות ל-FDA, מחכים חצי שנה, ואז אולי זה מאושר. פה יש לנו מגפה על הראש. אנחנו נמצאים תחת אש, צריך לפעול מהר. עכשיו, לזכותם של רשויות הבריאות המערביות, יש לציין, לא נעשו קיצורי דרך בשלבים של הבטיחות. זאת אומרת, הניסויים התנהלו אותו הדבר, אבל הם נערכו עם חפיפה מסוימת בזמנים, קיצרו את הבירוקרטיות, השקיעו המון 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 כסף, גם הממשל האמריקאי השקיע מיליארדי דולרים בשביל להאיץ את התהליך, אבל הניסויים עצמם נעשו כדת וכדין. דרך אגב, אמרת שהממשל האמריקאי השקיע מיליארדי דולרים,
האם זה לא אולי ההצלחה הכי גדולה של דונלד טראמפ, כוח המשימה למגר, זאת אומרת להביא חיסון? בחיסון של פייזר הממשל האמריקאי וגם טראמפי שלי לא השקיעו, אלא זו הייתה השקעה של פייזר. הוא פשוט, הוא אמר שמי שיגיע ראשון לחיסון אז הוא יקבל כסף. בסדר, מודרנה הגיעו לתוצאה כמה ימים אחרי פייזר, כך שזה אותו דבר. האם באמת זה לא הצלחה אדירה בהבנה מיד בתחילת המשבר שצריך כוח משימה מיוחד שיעסוק בדבר אחד, להביא חיסון לפני סוף השנה האזרחית, וזה קרה. ההצלחה הזאת כן, הרבה דברים אחרים לא. אני מסכים, אני לכן, ועוד איך לא, אני חושב שהוא הפסיד את הבחירות בגלל הקורונה. אני חושב שהוא הפסיד את הבחירות בגלל זה בקורונה. הבחירות זה הדבר הכי פחות חשוב פה, החיים של הרבה אמריקאים. תראה, החיים של... תראה, הוא לא עיכב את החיסון. פה יש לך עסק עם שני טראמפיסטים. הוא לא עיכב את החיסון, יש את המבצע Warp Speed, לדעתי זה מ... לא, מסתר וורם, זה משהו כזה. ממסע בין כוכבים. ממסע בין כוכבים, וזה בכל זאת ושחרר את חברות התרופות לעשות את מה שהן יודעות הכי טוב, וזה להמציא חיסון. אני רוצה את המשפטים האחרונים. יש אנשים שהם שומעים חיסון, הם ישר כאילו הולכים להתקיף אותם עם מזרקים מלאים ציאניד. ומדי, וסוג הדברים שמדי פעם עולים, קראתי איזה מאמר דעה של איזה מישהי בארץ שכתבה, מה פתאום לחסן ילדים, ולא מתים ילדים, אפס ילדים מתו, וזה, אז... ואנשים רואים את זה, ישר חושבים, הולכים לא רק אחרינו לרדוף עם מזרק עם ציאניד, אחרי ילדים קטנים שלא חטאו ולא פשעו. נכון. נתחיל מזה שילדים לא הולכים לקבל את החיסון הזה, לא בקרוב, החיסון לא נבדק על ילדים, וכן לא מאושר לילדים, וילדים לא יקבלו אותו. אז נשים את זה רגע בצד. החיסון נבדק, הוא ממשיך להיבדק, הניסוי לא נעצר, ממשיכים לנטר את אותם משתתפים בניסוי. זה נכון שתיאורטית אולי יכול להיות איזה משהו ארוך טווח שאולי פתאום יצוץ, אבל יש לנו פה משהו קצר טווח שהורג אותנו כבר עכשיו. יש לנו מגפה עולמית, הורגת הרבה מאוד אנשים, למעלה ממיליון בני אדם כבר מתו, עוד רבים אחרים ימותו, צריך לעצור את זה. צריך לעצור את זה. זה יהיה, לדעתך, סתם הימור, אני לא יודעת אם אתה יודע, זה יהיה חיסון עונתי, זה יהיה כמו שפעת, שכל עונה תהיה עונת קורונה כמו עונת שפעת? ההערכה היא שהקורונה לא הולכת לשום מקום, ושתהפוך להיות אחת מהמחלות החורף כמו שפעת שאנחנו מתחסנים אליהם. אפשר יהיה תיאורטית גם לאחד את זה לחיסון אחד. יכול להיות שעם הזמן תיווצר אותה במרכאות חסינות עדר, שתהפוך את זה למשהו... שפעת לא נוצרה חסינות. נכון, אבל שפעת משתנה כל שנה, הקורונה לא עושה סימנים של שינוי. אנחנו לא יודעים לכמה זמן החיסון הוא מחסן, נכון? אין לנו מושג ירוק בשלב הזה. אבל נדע, אנחנו כולנו פה בשולחן הזה נרוץ להתחסן. אנחנו כל הזמן מתקדמים תוך כדי תנועה, זה ברור. אבל זה נכון שאנחנו לא יודעים מה הזיכרון החיסוני שנוצר. הסימנים הראשונים מעידים על כך שהוא לפחות כמה חודשים. אנחנו נחכה, יכול להיות שבתום השנה אני אצטרך לעשות עוד בוסט, יכול להיות שלא. בכל מקרה, חיים זה יציל כבר עכשיו. לא, בהחלט. זהו. היה נהדר. תודה רבה, דוקטור ארז גרטי. שמחה. אימונולוג ממכון דוידסון. עודדת אותנו. אני יכול להוסיף עוד משהו אחד. אם אתם נתקלים באיזשהו מידע מפחיד, בדרך כלל יהיו דברים מפחידים, תבדקו שוב, תראו מה המקור שלו, תחפשו במקורות רפואיים מהימנים, לוודא שזה באמת נכון, כי יש המון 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 זבל שמסתובב. אני, טוב, בסדר. אנחנו שוב פורשים לפרסומות, אבל נחזור עם עוד אנשים. יש לנו מלוא החופן מוראיינים נהדרים. אם חשבתם שלא נדבר גם על הסערה, הסערה במערכת המשפטית, זה לא סערה במערכת המשפטית, זה ימנים שמתעצבנים כרגיל מהמערכת המשפטית, זה לא בדיוק סערה. גם כשכתוב בתקשורת או נאמר בתקשורת סערה, זה כמעט אף פעם אין איזה קשר עם המציאות. היה את המרוץ לבחירת 61 שופטים, וכמובן פרישתו הדרמטית של שופט בית המשפט העליון מני מזוז, שבאמת שבר את ליבם של ישראלים רבים. עורך הדין דוד פטר ממכון קהלת נמצא איתנו בשביל... תשמע, בוא נתחיל עם מה שהכי חדש, וזה פרישתו של מני מזוז. כבר קראתי פה ושם ששר המשפטים ניסנקורן כבר מתארגן לדחוף עוד שני חיותים במקום השופט מלצר, שגם הוא פורש, וגם מזוז. הקצה הקטנו.
אז כן, באמת השופט מזוז פורש. צריך גם לומר מילה על השופט מזוז. השופט מזוז הוא דוגמה קלאסית לכך שבית המשפט העליון מתעלם משאלות סמכות ופוסק גם בדברים שהם נהדרי סמכות לחלוטין. רק לאחרונה השופט מזוז פסק שהשר אוחנה לא יכול למנות ממלא מקום לפרקליט המדינה לאחר דן אלדד, והוא לא יכול גם להאריך את כהונתו, סעד שמעולם לא יתבקש בעתירה אגב. למה כובע? למה כובע? כי אפשר. גם אני הייתי מפעילה את הכוח שלי אם היה לי. כן, אנחנו רואים גם את פסק הדין של השופט מזוז בעניין הריסת ביתו של הרוצח של עמית בן יגאל, כאשר חשוב לזכור, הטיעון של השופט מזוז בפסק הדין היה שאני, כך אומר השופט מזוז למעשה, במילים אחרות, אני לא מסכים עם זה ערכית. זאת אומרת, החוק אומר דבר מאוד מאוד פשוט, תקנות ההגנה בתוקף, אין טענה חוקית על תקנות ההגנה, אבל הוא לא מסכים עם כך ערכית. זה המשמעות הכי בוטה של הדיקטטורה של בגץ, לצפצף על החוק, ובמקום ליישם את החוק, ליישם את ההשקפה האישית של השופט. קרא לזה השופט לנדוי לפני 52 שנים, בית המשפט פוסק מלהיות בית משפט והופך להיות בית שופטים המיישמים את השקפת עולמם בפסיקה שלהם. יש לי פה שני גברים ימניים עוצמתיים. אתם הולכים להתלונן על שופטי בית המשפט העליון או להציע דרכים להתמודד עם הדבר הזה? אז באמת חשוב באמת לדעת שישראל עומדת לבדה במערב, כאשר בית המשפט העליון שלה כערכאה חוקתית, השופטים נבחרים על ידי ועדה שהיא לא מורכבת על ידי נבחרי הציבור. כלומר, במילים מאוד מאוד פשוטות, ישראל היא הדמוקרטיה היחידה במערב שבית המשפט העליון שלה משוכפל על ידי שופטים מכהנים. אין מקום בעצם לאנומליה הזאת של ישראל, ואנחנו רואים את התוצאות, אנחנו רואים את החריגה. זה שאני ואת ואתה יושבים פה בערב נעים ומדברים על בית המשפט, זה אמור לשעמם את הצופים, זה אמור להיות לא מעניין כן, בכלל. אבל זה הופך להיות סערה כל כך מרכזית, כי המדיניות נקבעת שם, והיא נקבעת לא על ידינו כדמוס, כן, כריבונים אזרחים. אבל הדרך לפתור את העניין הזה היא לא בשינוי, ואני בהחלט בעד השינוי הזה, שיטת הבחירה של השופטים. הדרך היא לחוקק חוק יסוד הפרדת הרשויות שיעקר את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ. אי אפשר לפעול לפי חוקי יסוד קיימים? האם החוקי יסוד לא מספקים? לא. פה צריך חוק יסוד חד משמעי וברור שיעקר את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ. אחד, להחזיר את זכות העמידה, אז הג'ינג'י לא יוכל לטעון שם. שתיים, לא כל דבר שפיט, יש דוקטרינה ברורה של אי שפיטות, ובראש ובראשונה עניינים פוליטיים אינם שפיטים, הם בהכרעת הציבור באמצעות נבחריו. שלוש, לא ייתכן שמעשה שלטוני כלשהו, שהוא חוקי, שהוא בסמכות, שהוא למען המטרה שהסמכות ניתנה, ייפסל אך ורק משום שהוא לא נראה סביר בעיני 3, 4, 5, 7 דיקטטורים של בגץ. דוד פיטר, ארבע, יש אחרון, אחרון, כן, אחרון, אחרון. אין בשום מקום, לא בחוק יסוד ולא בחוק רגיל, התחלה של סמכות לבית המשפט לפסול חוקים. אין דבר כזה בשום דמוקרטיה ללא הסדר חוקתי שלם וחד משמעי שבית משפט יעיז לפסול חוק. ארבעת הדברים הללו, לעקר אותם בחוק יסוד הפרדת הרשויות, נפטרנו מהדיקטטורה של בגץ, ואז פחות חשוב מה הרכב השופטים. לא שזה לא חשוב. מה מזה ישים, דוד פטר? אז קודם כל, הכל ישים אם נבחרי הציבור יחליטו, יחוקקו, והמדפסת של משרד המשפטים ברשומות יתפיסו את החוק. הכל אפשרי. כלומר, אנחנו קצת כאזרחים התאכזבנו מהכוח הפוליטי. ויש פה גם תעמולה שנועדה לשכנע אותנו שהכוח הפוליטי הוא חלש, והוא ראוי לו להיות חלש, כי הוא אינהרנטית, יש בו משהו. והוא מושחת גם, הוא מושחת. אבל למעשה הכוח הפוליטי הוא אנחנו. אני ואת ואתה, אנחנו הפוליטי, אנחנו האזרחים, הדמוקרטיה זה אנחנו. אני מרגיש שאני פה מדבר בשבח הדמוקרטיה, כאילו אני בשיעור אזרחות בכיתה ח', אבל אולי היום צריך לעשות את זה בישראל. בשיעור דמוקרטיה בכיתה ח', תורים הישראל, למדינה יותר דמוקרטית או יותר יהודית. אנחנו לא הציבור הנאור. דיברת על החוק. רק חשוב לומר, גם לצופים, למעשה השופטים מגיעים לוועדה לבחירת שופטים כבלוק. הבלוק הזה הוא לא חוקי, סעיף 6א לחוק בתי המשפט קובע שכל חבר ועדה חייב להיות עצמאי, להפעיל שיקול דעת עצמאי לחלוטין, אבל הם באים כבלוק בהפרה מוחלטת של הדין. כל השופטים הצביעו תמיד בעוד אותם מועמדים ביחד? נכון, נכון, וב-2004 השופט טירקל הצביע בניגוד לדעתו של אהרון ברק, ואהרון ברק אמר שהוא יעקם לו פרצוף ולא יהיה לו יום רגוע בבית המשפט העליון אחרי הדבר הזה ב-2004. מאז לא ראינו תופעה מהסוג הזה. דבר נוסף, אנחנו יודעים שנשיאת בית המשפט העליון הוציאה הנחיה שאוסרת על שופטים מכהנים שהם מועמדים לשפיטה,
דרגה רמה יותר, אוסרתם להיפגש עם נבחרי ציבור, במילים פשוטות, עם חברי ועדה שרוצים לעמוד על קנקנם. אבל אבל לא אוסרת עליהם להיפגש עם שופטים. אבל ועדת השתיים, מטעם נשיאת בית המשפט העליון, יכולה גם יכולה ועושה זאת. בדיוק, עדיין עושה? בוודאי, בוודאי. דבר נוסף, אנחנו רואים עכשיו יוזמה לשינוי מבני במשרד המשפטים, להעביר סמכויות של בית משפט עניינים מנהליים לערכאות שלום. כלומר, גם שופט שלום פתאום יתערב בהחלטות של האם השר שקל נכון, לא שקל נכון, ואנחנו רואים מינוי סיטונאי של שופט שלום. ואם נתן לכל שיקול את המשקל הראוי לו. נקודה אחרונה, אנחנו גורם גם את הכוח של מינוי שופטים בפועל, מחוץ לוועדה, לא במינוי קבוע, על ידי שר המשפטים ונשיאת בית המשפט העליון בלבד. כלומר, אנחנו רואים פה הרבה מאוד אפיקים, כאשר המשחק הזה הוא עם כלים רק של צד אחד, מעין כדורגל שרק לקבוצה אחת מותר לגעת עם היד. דוד פטר, שנייה, אני רציתי שתגיד לי מה אפשר לעשות. סיפרת לי כמה בעיות תהיה שלא ידעתי עליהם. תודה רבה לך באמת, כמו שאומרים אצלנו. ואנחנו עוברים לנושא הבא. והוא? והוא נמצאה שיטה ביולוגית, מנגנון ביולוגי, שיכול לא רק לעצור את ההזדקנות על אמת, לא הרמת אפפיים, אלא להחזיר את הגלגל הביולוגי לאחור. כן, כן. זאת אומרת שזה אפילו ישים עליי. זה בעיקר ישים עליי, כי אני חושבת שדוקטור רועי צזנה, אני חושבת שהוא הדוקטור... אוי, מי רויכת, כמו שאומרים. הדוקטור השני שלנו היום, כן. מספר בפוסט בפייסבוק שלו, הוא ביולוג, והוא חוקר עתידים באוניברסיטת תל אביב, והוא פרסם מאמר תגלית מדהימה על השעון הביולוגי האמיתי שנמצא בתוך התאים שלנו וקובע את הגיל הביולוגי האמיתי שלנו, שהוא לאו דווקא הגיל הכרונולוגי. שלום לדוקטור רועי צזנה. שלום, שלום. אז תספר לנו על המנגנון הזה ומה ההשלכות שלו. בסדר גמור. זה מבוסס על שעון שקובע את הגיל הביולוגי של כל אחד מאיתנו. כי לכל אחד מאיתנו יש גיל כרונולוגי, זה לפי תעודת הזהות, מתי נולדת. אבל יש אנשים שבריאים יותר כשמגיעים לגיל 60, ויש אנשים שבריאים פחות. לכל אחד מהם יש גיל ביולוגי שונה. חלק זקנים יותר מבפנים, חלק זקנים פחות. עכשיו, השעונים שהתחילו להתגלות ב-2013 נקראים שעונים אפיגנטיים, והם יכולים לקבוע בצורה המדויקת ביותר את הגיל הביולוגי שלנו, כך שאפשר לחזות מתי יתחילו אצלך מחלות הזקנה, סרטן, מחלות לבביות, דמנציה וכן הלאה וכן הלאה. אז ברגע שיש את השעונים האלה, פתאום אנחנו מבינים שיש דרך סוף סוף לבדוק איך עובדות תרופות, איך עובדים טיפולים מסוימים, שהמטרה שלהם היא באמת לחדש רקמות ולעצור, או אפילו לעשות רוורס, להסב אחורנית, את ההזדקנות. רגע, זה, כשאתה אומר שאתה מוצא את המנגנונים האלה, זה לא גם איזה סוג של גורל, נגיד שאתה יכול לקחת מישהו שאתה רואה את המנגנון הזה אצלו, ולהגיד לו, חבל שתיקח קורס בתכנות, בגלל שעוד שנתיים אלצהיימר. אז קודם כל, אלה לא המנגנונים שאני מצאתי, אלה דברים שאני בודק וחוקר עליהם במסגרת המחקר שלי באקס פרייס, חשוב להגיד את זה. אבל לשאלתך... שמה, מה זה אקס פרייס? אקס פרייס זה הארגון שפותח תחרויות ענק של עשרות מיליוני דולרים בפרסים למי שמצליח לעשות דברים גדולים ומדהימים. למשל, SpaceIL נוסדה כדי לנצח בתחרות של אקס פרייס להגיע לירח. ואני לא אגלה לכם על מה אקס פרייס עובדים עכשיו, אבל אני כן אגיד לכם שבשנה האחרונה אני באמת חוקר את התחום הזה של עצירת ואפילו עצירת ההזדקנות ואפילו הסבת הגיל אחורנית. איך יצרו את זה? תיתן תרופות, תתקן את התאים, תתקן את הגנים, איזה מנגנונים יש באמת לתקן, נגיד, סרטנים, אירועים לבביים, מחלות ניווניות, מה הצפי לטיפול בזה? אז קצב ההתקדמות בתחום הזה, ברפואת הזקנה ובהבנה למה אנחנו מזדקנים, קופץ קדימה בעשר השנים האחרונות. אנחנו יודעים עכשיו שיש סיבות שלא חשבנו עליהן בעבר. למשל, שתאים בגוף שלנו לא מתים, אבל מזדקנים. וכשהם מזדקנים, הם גם משחררים חומרים שגורמים לרקמות שמסביבם להתחיל להזדקן גם כן. כלומר, זו תופעה מתגלגלת. והרקמות האלו פוגעות במערכת החיסון, וככה לאט לאט, מהר מהר, אתה מזדקן.
אז עכשיו אנחנו דוקטור באמת... צזנה, אז ממה נמות? אתם הולכים על מוות על מלא, שבסוף נגיד יקצבו לנו אחרי 120 שנה, פשוט יוציאו אותנו החוצה ויתנו לנו לשתות ציאניד? אז קודם כל, יש אנשים שבאמת חיים מעבר ל-100 שנים, הם נקראים סנטנריאנים, יש אנשים שחיים מעבר לגיל 110, כן. הם נקראים סופר סנטנריאנים, והדבר היפה אצל האנשים האלה, הוא שגם בגיל שלהם, הם מגיעים אליו בלי מחלות זקנה כמעט. כלומר, והם מגיעים בבריאות יחסית טובה, שהם מתים, זה קורה אצלם יחסית מהר תוך כמה שבועות. אני מאחל לכולנו, שגם אם לא נזכה לחיי נצח, רק שנזכה לפחות להגיע לגיל 100 או 110, ולדעת מתי לעזוב את העולם ברוגע. כן. כאילו נמות בבריאות טובה ועם פנים חלקות ויפות, שזה לא רע בכלל. אמן כן יהי רצון, למה לא? וגם שיער, אם אפשר, זה בכלל יעזור. נכון. תודה רבה, דוקטור רועי צזנה. אנחנו נצא לפרסומות ואחר כך נחזור עם יעל שבח. תראו מה הבאנו לכם היום. יושבת לצידי יעל שבח, שכתבה את הספר הזה, א' על מנה. ואיכשהו זה מצליח להיות חמוד, למרות שהספר הוא על מנה שהיא את. אני חושבת שאני חמודה, אולי... כן, את חמודה, זה נכון. את באמת חמודה. אני האמת, את נוגעת פה בדיוק בנקודה, שבעצם המטרה של בעיקר הקריכה, אבל כל הספר כולו הוא גם כזה, זה באמת להציג איזושהי הנגשה לכאב שלי, בצורה, אני לא אגיד חמודה, כי זאת לא המילה הנכונה יותר, זאת יותר המילה כלילה. זאת אומרת, כואב לי, וחוויתי משהו מאוד מאוד קשה. אבל אני רוצה שתצליחו לקרוא את זה, כי אני חושבת שכל אחד צריך קצת לגעת בכאב הזה, ואם אני אעבור, אני אספר לכם את זה במלוא עצמתו, אז יהיה מאוד קשה, אני חושבת, להתחבר לזה. בעלך רזיאל שבח נרצח בשנת 2018. נכון. ליד חוות גלעד, שם אתם מתגוררים. כשאת מדברת על להנגיש ולהכליל, את רוצה לפנות לאנשים עם הצער ו... אני רוצה ש... ולמה בעצם? אני רוצה ש... יש היום בשיח הישראלי, יש כל מיני דברים שהם טאבו, כל מיני קונצנזוסים כאלה שאסור לגעת בהם. למשל, אלמנות טרור, או בכלל, כל עולם השכול, זה משהו שהוא כאילו... לא יודעת אם מחוץ לתחום, אבל משהו שקצת נותנים לו איזה... מרגישה שאתם קדושים מדי בדיוק, של... בדיוק, אווירה לא? קדושה כזאת. ואני חושבת, אני לא חושבת שזאת טעות, כאילו, זאת אומרת, יש באמת איזשהו מקום של כבוד לתת באמת לאותן משפחות, אבל אני רוצה שיגדירו אותי כמו שאני רוצה להגדיר את עצמי. לא שמראש כשאני מגיעה ושומעים על מנת טרור, אז יש איזה רתיעה כזאת או איזה רגע, אז איתה צריך לדבר בזהירות וכאלה. אני רוצה שבעת קריאת הספר... בעצם תהיו אובייקטיביים, תיתנו לי את הצ'אנס להגדיר את עצמי מחדש, להכיר את העולם שלי, לתת לכם להיכנס לעולם שלי דרך העיניים שלי, ולא רק דרך העיניים הציבוריות האלה שיש. כי את יודעת שהשכול בכלל, יש הרבה אנשים ששבעה רגילה, את יודעת של אנשים שנפטרו בסביבה טובה, מאוד, מאוד קשה להם להתמודד באמת עם צער גדול כל כך ועם אובדן ישיר. במקרה שלך, את מרגישה שזה כאילו עוד יותר, שזה מרחיק אנשים ממך ברמה היומיומית של אלן, אני יעל שבח. אז אני חושבת שהמילה אלמנה היא משהו שלא מרחיק, אבל כן מייצר איזשהו דיסטנס, איזשהו קו. זה מה שאני עושה בעצם, כל השלוש שנים האחרונות, פשוט שוברת את הדיסטנס הזה, נסעה בכל דרך אפשרית להראות, להגיד לאנשים, אני לא, זאת אומרת, אל תגדירו אותי, תנו לי להגדיר את עצמי. תראי, את התחלת בטוויטר. רוצה. כן, סליחה. את עושה את זה, שוב, אני פשוט רוצה להבין, את עושה את זה על מנת שככה יראו את כל הנשים במצבך? זה המטרה של הספר? אין לי מטרה להיות שליחה של מישהו, אני לא מדברת בשם אף אחד. אני מדברת אותי. לא לדבר בשם, אלא לגרום למצב שכמו שאת אומרת, שאת רוצה לצאת מהסטיגמה הזאת, שהלמנה, טרור, אי אפשר לדבר איתה. יש פה איזשהו... איזשהו איזון חוזר, זאת אומרת, המשפחות השכולות עצמם, הן מאוד מזינות את המציאות הזאת. יכול להיות שבעצם יש הרבה מאוד אנשים שאוהבים את זה, זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים במשפחות השכולות שאוהבים את זה, שרואים בהם איזשהו פרה קדושה. אז הם הזדעזעו מהספר שלך, את בטח מכירה. דווקא לא, מאוד אהבו את הספר. הספר היה
הוא נתן הרבה, כאילו אני כתבתי אותו, זה היה סוג של פגע וברח כזה. קחו, אל תגידו לי שום דבר על מה שהיה עם הספר, בהצלחה למי שקורא אותו. ואז התחילו להגיע פידבקים. וזה היה פידבקים מאוד, בדיוק, ממשפחות שקולות כאלה, או אפילו מאלמנות, לא טרור, או אלמנים שחוו, או אפילו סתם אנשים שעברו משברים, רווקה מאוחרת התקשרה אליי וסיפרה לי שהספר נגע בה במקורות מסוימים. על מה את כותבת? על מה הספר? אנחנו רואים שזה א', אלמנה. אז הספר הוא מין אנציקלופדיה, לקסיקון יותר, שבעצם מסודר לפי א' ב', של כל מיני אפיזודות מהחיים בשלוש שנים האחרונות, תובנות של מה שעברנו. יש לך דוגמה אולי? את רוצה שאני אחפש? או שאולי את מכירה משהו? אקראית, כי רק עכשיו הבאת לי אותו. אני אחפש איזה משהו שהוא קצר יותר, ואת יכולה בינתיים. הנה, יש לנו פה... פתחת בדיוק. פתחתי בחטא, למשל, חטא חמאס, או איך שלא קוראים למחבלים האלה. דווקא על הפרק הזה לא רציתי. יש לנו טט טוויסט בעלילה. שגם על זה לא רציתי. גם על זה לא רציתי לדבר. לא, את פותחת לי את הפוליטים. אין פה שום דבר פוליטי. חוץ מהשניים האלה. כן. אז תני משהו באמת ב... יש פה על חוסר טקט. כן. ועל הומור שחור. על חוסר טקט, אני אפתח. חוסר טקט זה רבקה נחמד, כן, תסבירי לנו על חוסר טקט. אני אגיד לכם את תפיסת עולמי על חוסר טקט. כן. במנעד חסרי הטקט בעולמו של הקדוש ברוך הוא, אני משתייכת לקבוצה קיצונית יותר במניפה. אלו שנוהגים בחוסר טקט מבלי להתנצל על כך. אם נבדוק את זה רגע לעומק, אולי נגלה שריבון העולמים שתל את התכונה הזאת בכולנו, כדי שיהיה קצת משעשע גם בסיטואציות לא מצחיקות בכלל. אז במקרה שלנו, חוסר טקט תרים את ראשו כבר עם היוודע הרצח עצמו. החל בהודעות מאנשים, כמו רופאת השיניים, של השכן, של השכנה, של הגננת, שאך שמעו את שמו של בעלי וראו לנכון מיד להתקשר אליי, וכמה פעמים. כי הרי ברור שאם הרגע גיליתי שבעלי פצוע קשה, האדם הראשון שרצה לדבר איתו הוא הגיסה של הספרנית מבית הספר היסודי. היו שהגדילו לעשות ושלחו הודעות, יעל, את לא עונה, מה קורה? תחזרי אליי. זה פחות או יותר, כאילו אני יכולה להמשיך לקרוא, אבל כן. בסופו של דבר רציתי להביא בעצם את הנקודה הזאת כאנשים שחווים שכול, כמה הציבור, אני רוצה להגיד ישראלי, אבל בסופו של דבר נראה לי זה משהו כלל עולמי, פשוט לא תמיד יודע איך לגשת לעניין הזה, והרבה פעמים עושה הרבה פדיחות. אני מרשה לעצמי לדבר על זה, כי גם אני חוטה בפדיחות האלה מול אנשים כאלה. אז זאת נקודה אחת. כמובן, יש פה גם מקומות קצת יותר כואבים, וממש מספרים על ההתמודדות ועל רגע היוודע הרצח ועל הבשורה. את לא מנסה לעשות צחוק מזה, כי זה לא מצב מצחיק, זה מצב רציני. גם יש לך כמה שישה ילדים, שישה ילדים. יש לי שישה ילדים. אני משקפת מציאות, אבל כשתמיד אומרים כאילו שעיתונאים וכתבים הכל נורא אובייקטיבי. את המציאות שלך. זהו, אני מגיעה מהסובייקט הפרטי שלי. במציאות שלי היה הרבה רגעים שצריך לשמור אותם, אפילו אם הם קצת מצחיקים, אפילו אם הם מגוחכים. רציתי מאוד להזכיר אותם בתוך משעול החיים כזה. זה ספר שהוא כולו חיים בסוף. כולנו מתמודדים עם כל הדברים האלה, וכל אחד מאיתנו יש לו רגעים של משבר. אני חושבת שבספר הזה יש פה ערך על איפה עשינו שבת מיד אחרי הרצח, איפה בעצם לאורך השבתות שהגיעו, מה היה התלבטות, מה חשבנו לעשות, או על בכי, מתי הוא מגיע, מתי הוא לא מגיע, או על ביקורים של כל מיני אנשים, מתנות שהגיעו אלינו, על לילות לבנים, על טיפול, על לא יודעת, טראומה. ואת לא מפחדת שאנשים כאילו, איכשהו, הספר בגלל שהוא באמת עלייך, זה לא ספר בגוף ראשון, אלא באמת ספר עלייך שאנשים אולי, שאת אמרת, את רוצה לצאת מהסטיגמה, שאולי גם הספר, שאנשים ירגישו שמכירים אותך אולי קצת יותר מדי, או שיש... זה לא מפריע לי. לא מפריע? אני לא, הנה, את שאלת על הטוויטר קצת קודם, לא מפריע לי. אני סבבה עם זה. טוב. אלמנה, הספר החדש של יעל שבח, ואנחנו מאחלים לך בהצלחה, והיה נעים מאוד לפגוש אותך, ויורם. גם אותך, היה כיף להיפגש שוב. ואני מאוד מקווה שזה שידור משותף ראשון, ובשום אופן לא אחרון. גם אני מקווה ככה. אבל יש עוד שידור משותף, הפעם של בועז גולן, ושל שרה בק באולפן מירושלים, אחוות האנשים שלא טסו לדובאי. שלום, בועז ושרה. ראיתם מה זה? ממש ממש... אנחנו כאן... אבל יש לנו את הזכות לדבר על גדעון סער וכל מה שקורה כאן. אנחנו בתוך המערבולת עצמה. תהנו. תודה, תודה רבה.